בינתיים בואו נראה אם יש לנו צופים. ככל שתגיבו פה אני אמשיך. תיק 1000, תיק 1000 זהו תיק המתנות. תיק בו נאשם נתניהו, שקיבל הטבות מאנשי העסקים ארנון מילצ'ן וג'יימס פאקר. עכשיו, תיק המתנות, אנחנו צריכים להוכיח איזשהו תזה. קודם כל, יש בעיה. אני מבחינתי, לטעמי, תיק המתנות זה התיק הכי חזק בסיפור הזה. אז למה החליטה המאשימה לא להאשים את נתניהו בשוחד, בסעיף השוחד בתיק הזה, אלא במרמה והפרת אמונים? כי יש בעיה. בזמנו, ראש הממשלה אהוד אולמרט קיבל עטים יוקרתיים מחברו, מחברים, מאנשי עסקים וכאלו, ואז בא היועץ המשפטי לממשלה בזמנו, מני מזוז, ואומר, אין בעיה לקבל מתנות מחברים, יש בעיה לקבל מתנות מחברים ככל ויש זיקה בין התפקיד של אותו עובד ציבור לבין המתנה. למשל, אם אנחנו עכשיו, יש חבר פוליטיקאי ויש לו, עושה ברית או יש לו יום הולדת או משהו, אז אסור לי לתת לו מתנה? לא, מותר. אז פה יש בעיה, ולכן איך אנחנו עושים שהתיק הזה בכל זאת יהיה תיק דגל ותיק חשוב וגדול? מנפחים מספרים, עושים, לא מפרידים בין נתניהו לרעייתו, ועוד שלל דברים שאנחנו תכף נראה. עכשיו גם רוצים להראות איזושהי מראית עין של בעייתיות, מתת. אז מהי המתת? שימו לב, לא פחות ולא יותר, נתניהו סידר ויזה, אפילו לא סידר, ניסה לסדר ויזה לידידו ארנון מילצ'ן. עכשיו, ארנון מילצ'ן, אומר נתניהו, הוא בצדק, ארנון מילצ'ן הוא ידיד של מדינת ישראל שנים רבות. עכשיו, בנוסף, ארנון מילצ'ן, אומר נתניהו, אני אמרתי לארנון מילצ'ן שהתראיין לתוכנית עובדה, נתתי לו טיפ כזה. אז לאחר שהתברר שככה לפי פרסומים ארנון מילצ'ן פעל לטובת תוכנית הגרעין הישראלית וכאלה ועזר לה וסיאללה, זו הסיבה ששגרירות ארצות הברית צרבה לתת ויזה לארנון מילצ'ן. אז אומר נתניהו, אני הרגשתי שבגללי הוא כביכול נדפק, ולכן אני צריך לסייע לו בעניין הזה, וגם הוא חבר וידיד של מדינת ישראל. ולכן, הקשירה הזאת היא בין מתת, כאילו נתניהו ניסה, הם לא הכניסו את זה אמנם לכתב האישום בצורה של שוחד, אבל זה שוב נזרק לחלל האוויר כדי לייצר מראית עין בעייתית ופסולה. בכלל, אני רוצה לדבר איתכם על אבסורד, תחשבו משהו. עכשיו, לא צריך להיות, אפשר לחלוק אידיאולוגית על נתניהו וכדומה, אבל אם אנחנו נכנסים לפרטים, צריך להיות אדם ישר, ויש כמה אנשים כאלו ישרים, שלמרות שהם חלוקים אידיאולוגית, הם אומרים, התיקים האלו תפורים ובחוטים גסים במיוחד. נתון מדהים ובלתי נתפס, יושב לו ראש ממשלה, ומועמד לראשות הממשלה, התפקיד הבכיר ביותר שיש למדינת ישראל להציע, ומולו, כתב אישום עם שלושה סעיפי אישום חמורים ביותר, שוחד, מרמה והפרת אמונים. עכשיו ניקח את הסקר הכי פחות, הכי לא מחמיא לנתניהו, הוא קרוב ל-30 מנדטים. מה זה אומר? זה אומר, הציבור לא קונה את הדבר הזה. פשוט לא קונה. עכשיו, מה מתברר בימים האחרונים בתיק 1000? פרקליטי נתניהו באמת עושים פה עבודה מבריקה, לא רק בתיק הזה, בכל התיקים, אבל במיוחד בתיק הזה, הם לא עושים הנחלה מאשימה, והם צוללים לפרטים, מבקשים, דבר ראשון, איפה אישורי היועץ המשפטי לממשלה? לפתיחה בחקירה. הרי יש חוק יסוד, שאומר, אי אפשר לפתוח כנגד ראש ממשלה מכהן בדין משפט פלילי, בלי אישור היועץ המשפטי לממשלה. אין דבר כזה. יתרה מזאת, בואו נראה אם יש לנו אנשים, תכף אני מדבר על אהוד ברק, יעל היקרה, תכף אני מדבר על אהוד ברק, שגם הוא קשור לתיקים, כי בסוף כל האנשים שקיבלו סיקור אוהד ומפלגות אחרות, אף אחד לא נאשם על הדברים שנתניהו נאשם בהם בתיקי הסיקור האוהד. אבל נחזור שנייה לעניין תיק 1000. איפה האישור? אז הבהיר היועץ המשפטי לממשלה לאחרונה איזשהו מזכר, ששם הוא אומר, האישור ניתן ב-2016. אבל בודקים פרקליטי נתניהו, ואומרים, האישור הזה ניתן על ארי ארו. מה נאמר שם? בואו נראה. רוצה לסכם, שלב ראשון מביאים את ארי ארו, מדברים איתו על קלטות, אם ישתף פעולה, חוקרים אותו על השאר. כן? מדברים איתו על קלטות, ואם הוא ישתף פעולה, נחקור אותו על השאר. מה זה השאר? אומרת המאשימה, זה תיק 1000. אלא מה? ארי ארו, לפי העיון בחקירות שלו, נחקר לראשונה על הדברים האלה ב-2017, הרבה חודשים אחרי שכביכול ניתן האישור הזה. ופה, אני לא אעלה אתכם בכל המספרים, אבל פרקליטי נתניהו לא מבטרים, הם דורשים, תנו לנו
תראו לנו איפה האישור הזה, על מה אנחנו מדברים. ואז שלשום אומרת המאשימה, שימו לב דבר מדהים, נקריא את הלשון, אכן באותה עת לא דובר על חקירת תיק כלף במובנו כיום, שכן כאמור אפיק החקירה ממוקד בקבלת טובות הנאה, מאנשי העסקים מילצ'ן ופאקר דווקא התגלה ונוצר רק מספר חודשים לאחר מכן. וכאן הם עושים הבחנה בין תיק כלף הישן לתיק כלף החדש. אומרים פרקליטי נתניהו, אגב, זו גרסה שפחות תשמעו בתקשורת הכללית, שם תשמעו רק את גרסת המאשימה ואת הנתונים המופרכים והגבוהים, כדי שזה ינסה במיוחד להשפיע על מערכת הבחירות, גם הנוכחית וגם הקודמת, וככל שהתקדמו המערכות הבחירות, אתם תקבלו את ההדלפות המגמתיות האלה שמגיעות מכיוון אחד בלבד. אומרים פרקליטי נתניהו, ביקשנו בתיק 1000, חומר חקירה בתיק 1000 הישן, ואז נאמר לנו לא, לא ולא, אתם לא יכולים לקבל את החקירות הללו, כי תיק 1000 הישן הוא לא קשור לתיק 1000 הנוכחי בשום צורה ובשום מובן. ופתאום, כשזה נוח למאשימה, אז זה האישור שבו ניתן, אותו נתן היועץ המשפטי לממשלה בחקירת תיק 1000. בקיצור, אם אנחנו מסתכלים על העובדות לאשורם, וכך אומר אתמול עמית חדד, אין אישור לפתיחה בחקירה בתיק 1000, לפחות אישור שנתן היועץ המשפטי לממשלה. אלא מה? ניסו להעמיד אותו כאן בפני עובדה מוגמרת, שלאחריה, גם לאחריה, הוא לא נתן את כל האישורים הנדרשים, כי היו הרבה מאוד פעולות חקירה שלא נעשו כדין. יש לנו ככה, בואו נראה מה אנחנו... טוב. בואו נשים פה שאלה אחת. בהחלט, בהחלט יחזקאל, תיקים נתפרו ברשתנות ונפרמו מאוד, ייפרמו במהירות רבה. טוב, אנחנו כעת יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד לאחר מכן אנחנו נמשיך, ככל ותשאלו שאלות אני אתייחס אליהם, ועוד קצת על תיק 2000, 4000 וגם 3000 שלא נכלל בכתב האישום, ולמרות זאת ננסים לעשות לו החייאה מחדש. פרסומות.
חזרנו, ואני שוב איתכם כאן, מוטי קסטל, ב-20 לייב, מוזמנים לשתף עכשיו את התוכנית, כדי שכל החברים יוכלו להצטרף, ונדון בשאלות שעל סדר היום, וכעת אני ממשיך לדבר על משפט נתניהו, שהוא למעשה משפטה של הפרקליטות, כמו שאמרנו מקודם. כותב לי כאן, כותבים לי כאן, לבטל את התיקים יד, והפרקליטות צריכה לבקש התנצלות בפני ראש הממשלה. אכן, צריך לבקש התנצלות בפני ראש הממשלה, ולא רק בפני ראש הממשלה, אלא גם בפני כל תושבי מדינת ישראל. כי התיקים הללו, ככל ומתבררות העובדות, והמסמך הזה של כתב האישום, הוא המסמך התפור, המחורר, ואני מרשה לעצמי גם לומר, הבזוי ביותר, שנתפר בחוטים גסים כלפי מישהו אי פעם במדינת ישראל. ואנחנו נמשיך עכשיו לתיק 2000. תיק 2000, תיק בו נאשם נתניהו, שלא סרב מספיק מהר, שימו לב, להצעת השוחד שהעביר אליו נוני מוזס. הלא הוא הבעלים והשולט בקבוצת ידיעות אחרונות. וביניהם בכתב ההגנה או בתשובה לכתב האישום, מגולל נתניהו את השתלשלות העניינים האמיתית, כפי שהייתה בזמן אמת, ולא כפי שמנסים להציג אותה בצורה, סליחה, ממש לעשות אונס משפטי והפללה של המציאות בדיעבד. נוני מוזס ניסה לקדם חוק שיפגע בישראל היום. עכשיו, למרבה הצער, גם ח"כים מהקואליציה התחילו להשתכנע לתמוך בהצעת החוק הזו. למה? כי לנוני מוזס יש שליטה וסיקור רועד, לא רק לנתניהו, אלא הרבה מאוד אנשים שקיבלו סיקור רועד בידיעות אחרונות. אחד מהם, אגב, הוא עד התביעה המרכזי, הדרמטי, יאיר לפיד, מיודענו. והוא לא נחשד בתיק הזה, מעניין למה. בכל מקרה, נתניהו אמר, לי היה חשוב הגיוון, עיתון ישראל היום בזמנו, וגם היום הוא עדיין אחד הקולות הבודדים הימניים, שנותנים את האמת ולא את הדברים המגמתיים והמוטים לצד השני. ואני רציתי, והיה חשוב לי ששוק התקשורת יישאר מאוזן, בהחלט זה אחד התפקידים למענו, נבחרתי, כך אומר נתניהו, ואני פעלתי ועדיין פועל בהגינות, שהשוק הזה ימשיך לפעול, ויהיה גיוון והטיה, גם, לא הטיה, איזון. איזון גם לצד הימני של המפה. קול, שישמעו את הקול שלו. וזה אגב מה שאנחנו עושים כאן בערוץ 20. הקול של העם, גם בתוכנית הזו, נותנים במה על הקול הנרמס, הנרדף והמושתק, שנים ארוכות של כלל הציבור הישראלי. בואו נקרא עוד כמה דברים שאתם כותבים. נמאס לי מהמפגינים והכפשות החוזרות ואנטי ביבי, אני מרגישה שהרדיפה גם בסביבה שלי לגבי יאיר לפיד ממשיכה. לא הבנתי, אני לא רואה כאן את כל התגובה הזו. בכל מקרה, כמו שאני אומר, בסיפור הזה של תיקי נתניהו, זה לא רק אנשים שבדעה הפוליטית שלו בכלל, יש גם כמה, למשל בצלאל סמוטריץ' שאומר, התיקים האלה נתפרו, התיקים האלה צריכים להתברר והם התבררו בבית משפט, אבל כמו שזה נראה ומריח, היו גם אנשים בעבר שאמרו את זה כשעדיין לא ניסו לעטות את זה לטובתם כמו שהיום במשחק הפוליטי, אבל עדיין צריך להיות אדם ישר ולהבין על מה אנחנו מדברים פה, על סיקור רועד, על דברים שבתיק 2000 למשל, אם נחזור אליו רגע, ניסה לא סרב מספיק מהר להצעת השוחד של מוזס. עכשיו, המאשימה עצמה מודה שנתניהו לא תכנן ולא התכוון לקדם את הצעת החוק הזו, אלא מה? ניסה למרוח זמן, ניסה להרדים את מוזס, ניסה לתקוע, כמו שהוא מספר, את הצעת החוק הזאת בוועדת הכנסת, וכל מיני דברים כאלה. אז זה הדבר, נתניהו לא סרב מספיק מהר להצעה. חסר תקדים במשפט הישראלי. כותבת יעל, מה שכאב להם זה שהוא מחולק חינם. נכון, בהחלט, זה שהוא מחולק חינם. זה פגע בהכנסות של ידיעות אחרונות, וגם אלה על המפה עוד קולות שלא נשמעו עד אז. דינה כותבת, אוהבת את התגליות שלך ויש, לך, ויש לומר, תודה רבה על הפרגונים, דינה. כל הפוליטיקאים מקבלים סיקור חיובי, גם לנתניהו מגיע סיקור חיובי, ולכן אם הדבר אינו חוקי, כולם צריכים להיחקר. טוב, בוא ניגע בתיק 4000, אבל שני אפסים, אני אדבר איתך בתיק 3000. נתניהו לא חשוד בפרשה. התנועה לאיכות השלטון, תתעלמו מכל הספינים האלה, ועוד כמה אנשים מתנגדיו של נתניהו מנסים להחיות, ממש לעשות החייאה לגופה. תיק מת, תיק שנקבר, תיק שצלל עם מצולות, כי
אפילו המאשימה לא חושדת בו בתיק 3,000. למה בכל זאת קראו לתיק הזה 3,000 מאותה סדרה 1,000, 2,000, 3,000, 4,000? כבר כאן אנחנו מגלים את האמביציה המטורפת שהייתה למאשימה ולמשטרה ולחוקרים לקשור את נתניהו לסיפור הזה, כי זה נשמע, גם בבחירת מספר התיקים 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, כבר פה זה נשמע מפוצץ. למה לא 1, 2, 3, 4 למשל? אבל 1,000, 2,000, וזה נראה שבן אדם שתובע בשחיתות ובתיקים עד צוואר. ככה זה נשמע. ועכשיו אנחנו נעבור לתיק 4,000, תיק הדגל של הפרקליטות, תיק השוחד הנורא. מהו השוחד? שנתניהו קידם את ענייניו של שאול אלוביץ', איך הוא קידם בחתימתו כשר התקשורת על דברים שהועילו לאלוביץ', בתמורה לסיקור אוהד. הענות חריגה, פתיחת דלת ועוד שלל דברים שהשתנו תוך כדי התקדמות המשפט הזה, אבל שימו לב לדבר המדהים הזה. הרי אנחנו גם, אני אומר לכם, גם בתור איש תקשורת, וכל איש תקשורת יודע שכל דובר, וגם נרחפת שועד המדינה כיום, זה מה שהוא אמור לעשות, לדאוג לאותו בן אדם שהוא משרת, לבוס שלו, להיטיב את הסיקור. הרי רק אתמול, כאן בסיפור המרכזי בערוץ 20, סיפרנו לכם שאילן ישועה, עד התביעה בתיק 4,000, פנה לוויקיפדיה למטרה לשנות דברים שהוא טוען מגמתיים שנכתבו נגדו. הרי אין בן אדם באמת שלא רוצה שיפרגנו לו ושיתנו לו את הסיקור הטוב ביותר למענו, או לכל הפחות להביא לידיעת הציבור דברים שהוא עושה. זה התפקיד של דובר. לוקחים פה עשרות הודעות גנריות, כלומר, הודעות דוברות שהופצו בתפוצה נרחבת לכל כלי התקשורת, והרבה מהם גם העלו אותם, והופכים את זה לשוחד, לא פחות ולא יותר שוחד. הרי למה נתניהו העניק כתבות במיליונים, או ב, לא יודע, מיליארדים, לשאול אלוביץ' על כל הדברים שהוא עזרו לו? כי הוא רצה שישנו את הסיקור למשל, במקום אשתו, לרעייתו. באמת חריף ביותר, באמת זה הסיבה שנתניהו עשה את הדברים הללו. שנייה, בוא נראה. מוטי תלך היקר, אגב, אני מכיר אותו, עושה עבודה נהדרת ברשת, ממליץ לכם לעקוב אחריו, כותב כך, נשמח שתעשה סדר בעניין אישורי היועמ"ש שקיימים או לא קיימים. לטענת המאשימה הם קיימים, אבל פרקליטי נתניהו מבקשים אותם, ופעם אחר פעם יש, זה קשה שהמאשימה מוצאת קושי, איפה בדיוק האישורים האלה? אם זה בתיק 1,000, כמו שאמרנו מקודם, שכל רגע משנים את הגרסה, איפה בדיוק ניתן האישור, ואם זה בתיקים האחרים, אין אישור כתוב, לפחות לא אחד שהוצג עד כה, אלא כל מיני אסופה של מכתבים מושחרים, שלפעמים דף שלם מושחר מהתחלה ועד הסוף. לכן כשאתה אומר לעשות סדר בעניין אישורי היועמ"ש, זה באמת אחד הדברים, אתה נוגע בעניין מאוד משמעותי. אין אישור כזה, לא נמצא, נכון לרגע זה, אישורים של היועמ"ש, לפתיחה בחקירה. אתם מבינים? הדבר הבסיסי ביותר, אנשים שהשקיעו מאות מיליונים בחיקורי דין על העדים הכי נידחים בחוץ לארץ, לא הצליחו לעשות דבר פשוט שהוא חוק יסוד, אישור היועמ"ש לפתיחה בחקירה. לא מוצאים, לא מוצאים. מדוע איתן כבל למשל לא נפתח נגדו כתב אישום, אתה מתכוון לא חשוד בפרשה ולא נחקר? אז אני אגיד לך, אני אגיד לך מה. סלי, נכון? איתן כבל בזמן אמת לא נחקר, אבל הייתה איזושהי נקודת זמן, אחרי זמן ממושך שכבר התיקים היו בחקירה, שהזמינו אותו לאיזושהי חקירונת קצרה במטרה לעשות, כביכול, היה פה איזה איזון, כביכול מרית עין, כאילו הוא כן נחקר. זה באמת דברים מטורפים. הרי כל התקשור, 43 חברי כנסת שקידמו את חוק ישראל היום, במטרה חד משמעית, לפגוע בעיתון הזה ולעזור לידיעות אחרונות, קיבלו סיקור אוהד ומלטף ומפנק בידיעות אחרונות, אף אחד מהם לא נחקר. בכלל, כשצוללים לפרטים של התיקים הללו, וככל ומתבררות העובדות, ומה הם האישומים, אני אומר לכם, התיקים האלה נתפרו ברישול, ודינם להיגנז ולהתפורר. שאלו את נתניהו השבוע, האם אתה חותר לעסקת טיעון? הוא אמר, מה פתאום, אני לא חותר לשום עסקה, להפך. א', הוא לא חושב שהמשפט הזה יגיע לסיומו, כי הוא התפרק הרבה קודם לכן, אבל אדרבה, ככל ומתקדמים, הם לא חשבו שהוא יגיע לשם בכלל, חשבו שקנה הרבה קודם. ככל ומתקדמים ומגיעים
איפה האישורים של היועמ"ש? מה, איזה פעולות חקירה בוצעו בניגוד לכל חוק? רק השבוע, גם כן, במסמך הזה נחשף, אותו מסמך שפרקליטי נתניהו מתמקדים בו של המאשימה, כתוב שכשחקרו את הדס קליין, העוזרת של מילצ'ן וכדומה, אז התגלו הדברים החמורים, הבעייתיים, טובות הענה שנתניהו קיבל. אבל מה לעשות שבחקירה, שחור על גבי לבן, מי שהעלה את העניין הזה לראשונה, הוא החוקר, והוא שואל אותם, האם נתניהו קיבל מתנות ממילצ'ן או מפאקר? זה מה שקרה. החוקר העלה את זה, היה פה מסע דייג, פישינג, מטורף, שבו לא חקרו חשד. היה איזה חשד וניסו לברר אותו, אלא ניסו לכוון כל מיני רכילויות, להפוך אותם לכתב אישום. אגב, אתמול אבי וייס הנפלא ואלי ציפורי אומרים עוד משהו שאני לא הספקתי מספיק להתעמק בו, אבל הם אומרים שאותם קלטות שכביכול עליהם ארי ארון נחקר, וזה האישור שלו ממש בתיק אלף, זה לא קלטות נוני מוזס שנמצאו בפלאפון של ארי ארו, אלא קלטות אחרות של אודליה קרמון, שבא בחשו בן כספית וכל מיני עיתונאים אחרים, שהם אלו שדחפו לחקירה פלילית בתיקים האלה. זה דבר שמדהים בעיניי, וצריך באמת להתעמק בו, לראות בתוך המכתבים המושחרים, הם טוענים שהמילה הקלטת הושחרה, כדי שלא יעלו על העניין, שיש כאן כמה קלטות. זה לא רק הקלטות של נוני מוזס, אלא קלטות נוספות. רק שנייה. לשרה נתניהו מותר לקבל מתנות היות והיא אינה עובדת ציבור. נכון, גם נכון, שרה נתניהו, היא אישה של עובדת ציבור ויש לה כל מיני תפקידים, אבל המתנות שהיא קיבלה מחברים שלה, שהם חברים של המשפחה, הם לא בזיקה לתפקידו של ראש הממשלה, חד משמעית, נכון מאוד. כותבת אילנה, הם ממציאים חוקים בכל הקשור אליהם. אני מסכים, הם ממציאים חוקים, הם לא רק שהם ממציאים חוקים, הם עוברים על חוקים, ממערכת אכיפת החוק, זה נהיה מערכת אכיפת החוק. דברים לא מסתדרים, אז מלבינים אותם בדיעבד, משחירים כל מיני דברים, חוקרים עדים, בלי שום אישור, ועוד כהנה וכהנה. חקירת הממד החמישי, גם נכון. תודה אריק על המחמאות, תודה לכם. טוב, מסתבר שהתוכנית הזו עברה מהר מהמצופה, וכבר אומר לי פה באוזניה שאנחנו צריכים לסיים. אני רק משפט אחד אומר, ככל ונחשפות העובדות, מסמך הזה של כתב האישום, הוא המסמך הבזוי, התפור והמרושל ביותר, שנעשה אי פעם כלפי מישהו במדינת ישראל, והדברים האלה התבררו בבית המשפט, ואנחנו גם נביא לכם כאן ככל ויתקדם המשפט, נעקוב אחרי המשפט הזה ונביא את כל הדברים, לא רק הדברים שנוחים לאחד הצדדים, במיוחד למאשימה ולכלי התקשורת האחרים, להדגיש בפרשה החמורה והכואבת הזו. תודה רבה לכם, צופים יקרים, שהייתם איתי. אחלה יום, ותהנו מהשלג בחוץ, התחממו בבית. שמחתי להיות איתכם. להתראות.